חזק וברוך מורה ורבותיי, קהל קדוש ונכבד. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר בערבה מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. אומר המדרש, אלה הדבורים. מה הדבורה הזו? נותנת דבש, ולפעמים גם עוקצת. גם משה רבנו השתמש בדרך זו. למה? איפה רואים? כתוב במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן, בין תופל, לבן, חצרות ודי זהב. לכאורה, בשביל מה משה רבנו מונה לנו את המקומות הללו? מה המיוחד שבהם? אלה דברים אשר דיבר משה, וזהו, וההמשך. מדוע מזכיר את המקומות האלה? משה רבנו לפני צאתו מן העולם. מזכיר לעם ישראל בערבה, אומר להם, תראו כמה הקדוש ברוך הוא עשה לנו חיים ערבים, להיות במדבר 40 שנה, רגליך לא בצקה. עננים מלווים אותם, שלא יקה אותם לא שרב ולא שמש. כמה היה עריבות, איפה יש דבר כזה בעולם? אבל רמז להם בערבה מה שקרה בערבות מואב. מי שמבין יבין מה שקרה בערבות מואב. אנחנו יודעים שבני ישראל חטאו בחטא הקשה הזה, ויחל העם לזנות את בנות מואב, רחמנא ליצלן. מול סוף, קריעת ים סוף. למי נקרע הים בעולם? לא לקרע אחד, ל-12 קרעים. כל שבט עבר בקרע אחד. שלא יהיה בלבול. אבל מה אמרו שמה? ניתן הראש ונשובה מצרימה. מצד אחד מזכיר להם את החסדים שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא, אבל מצד שני רמז להם על הטעות שהם עשו, שנשאו קולם ואמרו ניתן הראש ונשובה מצרימה. פרן ותופל, אומר רשימה, זה פרן ותופל ולבן. לא מצאנו מקום כזה שנקרא תופל. פרן, כן, מדבר פרן, אבל תופל מה זה? לא, אומר ראשי, תפלו על הלבן. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מן 40 שנה. את המן אכלו 40 שנה, עד בואם אל ארץ נושבת. איזה עם ירד לו אוכל על יד הבית? איזה עם אכל את המאכל של המלאכים? שהרי כתוב אצל משה רבנו עליו השלום, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי זה 40 יום. חז"ל אומרים, טוב, מים לא שתה, לחם לא אכל, אז מה הוא אכל? בכל זאת זה גוף גשמי, צריך לו קיום. בא דוד המלך ואמר לנו, אתם יודעים מה אכל משה רבנו ב-40 יום האלה? מן, לחם אבירים אכל איש. הלחם שהמלאכים אוכלים זה המן. ואת המן הזה אנחנו אכלנו 40 שנה במדבר. הרשעים היו צריכים לחפש אותו, אבל היראי שמיים
המן ירד להם ליד הבית. זה אומר, בין תופל ולבן, שתפלו על הלבן, מה אמרו על המן? ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. איך אפשר להגיד דבר כזה? דבר שכולו בריאות, דבר שכולו נבלע באיברים. ודי זהב, הקדוש ברוך הוא נתן להם ריחוש גדול. כשיצאו ממצרים, כתוב, אפילו עני שבעניים יצא עם 10 חמורים מלאים מטוב מצרים. אז מיני אמר להם, הקדוש ברוך הוא, אתם רואים איזה חסד עשה איתנו השם? כך אמר להם משה. אבל מצד שני, רמז להם על עגל הזהב. לא אמר להם בפירוש, אבל היו דור דעה, מבינים את הרמזים. זה עשה משה רבנו עליו השלום. אלה הדברים, אלה הדבורים. דבורה נותנת הרבה דבש, אבל עוקצת לפעמים, והכברן שמטפל בדבש, מסכים לעקץ עד פעמי, לא נורא. משום שהוא רואה את הדבש שהוא מקבל. גם משה רבנו, כשהוכיח את עם ישראל, אמר להם, הרבה דברים טובים, הרבה מעלות, הגיעו לדרגות גבוהות. ואחר כך היה עוקץ אותם ברמז, אז הם מקבלים את הדברים. כאשר אומרים את הדברים בצורה יפה, הקדוש ברוך הוא גם מרוצה מזה. ובזה מסבירים, כתוב, אלה הדברים אשר דיבר משה. משה רבנו יודע לדבר, אבל במקום אחר, בפרשת שמות, כשהקדוש ברוך הוא שולח אותו, לך דבר אל פרעו, מתעכב 7 ימים, לא, למה? לא יש דברים אנוכי, אני יכול, לא יכול לדבר. עד שיבטיח לו הקדוש ברוך הוא, בסדר. אהרון אחיך יהיה נביאיך. איך אתה אומר, אתה לא יודע לדבר. הנה פה אומר, אלה הדברים, שדבר משה, יודע לדבר. אז למה אתה אומר, אתה לא יודע לדבר? לא יש דברים אנוכי. מסביר רבינו עובדיה ספורנו עליו השלום כך. תלוי עם מי, עם עם ישראל יודע לדבר. אבל לא עם הגויים. גויים לא יודעים דיבור, לא יודעים, איך קוראים לזה היום פוליטיקה. הם יודעים שפת הכוח. אם יש לך כוח, אתה שורד. אין לך כוח, אתה לא תשרוד. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. עם עם ישראל, אני יודע לדבר. משום שעם ישראל מבינים שפת הדיבור. אבל כשאתה שולח אותי לפרעו, אתה שולח אותי לגויים, חבל על הזמן. כמה שתדבר, הם לא מבינים דיבור. שפת הדיבור לא מבינים. לא יעזור שום דבר איתם. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? את המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. קח את המטה. הם לא מבינים שפת הדיבור. הם מבינים שפת המטה, שפת המקל. ולכן משה רבנו, אנחנו רואים, ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויפן כה וכה וירא כעין איש, ויך את המצרי ויתמנהו בחור. ביום הראשון משה רבנו משתמש בשפת הכוח. רואים מצרי מכה איש יהודי, ויתמנהו בחול. ביום השני כתוב, ראה שני עברים ניצים, שני יהודים רבים, ויום אל הרשע למטה קרעך. שואל רבין עובדיה ספורנו, דבר תמוה. אתמול משה רבנו משתמש באגרופים, ויח את המצרי. ביום השני, לא. לא מרים יד, הוא מדבר, נותן מוסר, ויאמר לרשע למה תקרעך.
אומר, ודאי כך צריך להיות. כשהוא יהודי, יהודים רבים צריך לדבר איתם. למה? היהודים מבינים שפת הדיבור, אתה נותן להם תוכחה, הם שומעים. אבל גוי לא מבין תוכחה, מה יאמר משה רבנו לגוי הזה? איש מצרי מכה, איש עברי. למה תכה? זה השפה שלהם. אין להם משהו אחר. הם רק שפת המכות. מבינים, יש לך כוח, אין לך כוח. אם אין לך כוח, אתה לא שורד. לכן משה רבנו השתמש בשפת הכוח. ויפן כובחו, וירקין איש ויח את המצרי. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. לכל ישראל אומר משה, אני יודע לדבר. הם מבינים שפת הדיבור, מבינים את השפה, עם ישראל עדינים. אבל כאשר מדובר בגויים, אסור לך לא להראות את הכוח. הם מבינים רק שפת הכוח, לא מבינים שפה אחרת, ולזה לא צריך ראיות. אנחנו יודעים את הדברים ורואים את הדברים. הוא אומר, למה? אפשר לדבר עם גמדים? למה? מה לעשות? גמד גמד, אבל הוא היה מלך. מה לעשות? ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תודה. משום שעם ישראל צריכים לדבר אחד לשני בנעימות. לא חס ושלום. במכות ולא במקלות. חושך לא מגרשים במקלות. חושך מגרשים באור. שמעתי פעם מרבנו הרב עובדיה יוסף זצ"ל שאמר כך, כששלמה המלך התמנה למלך, כתב את הספר הידוע דברי קהלת בן דוד, מלך בירושלים. הבל הבלים, אמר קהלת. מה פשט? כשהתמנה למלך, היה עוד צעיר, כמה י"ב שנים, לפני בר מצווה. מה הוא אמר? דברי קהלת בן דוד, מלך בירושלים. תדעו לכם, אני מלך בירושלים. ומי שימרוד במלך, יבוא על עונשו. שמה הוא מדגיש? דברי קהלת בן דוד, מלך בירושלים. פנה לעם ואומר להם, תשמעו, מי שלא יתנהג כיאה, תדעו שאני מלך, ואני אדע איך לטפל בכל אחד ואחד. מה העם ענה לו? הבל הבלים, אמר קהלת. תדע לך, אם אתה מדבר איתנו בשפה הזו בדיקטטורה, אז הבל הבלים, אמר קהלת. מה שאתה מדבר זה הבל הבלים. התעורר, כן, מה? השפה שאני מדבר אל העם, זו לא שפה טובה? צריך לשנות. כתב את הספר השני. שיר השירים, אשר לשלמה. התחיל להעביר מסרים לעם ישראל, בנעימה, בשירה, בניגון. אמרו לו, כולם ישקני מנשקות פה. אם ככה אתה מעביר לנו את התורה בנעימה, התוכחה בנעימה, אז אנחנו נשקים את השפתיים שלך. ישקני מנשקות פה. לומר לך, התוכחה צריכה להיות בנעימה, לא במקלות, לא בביזיונות. כמו שראינו איך שעשה משה רבנו עליו השלום. האריזל פעם בא אליו אדם. אמר לו, כבוד הרב, אני עשיתי כך וכך עבירות. תסתכל עליו האריזל, אמר לו, לא רק זה עשית, עשית זה וזה וזה וזה. תסתכל לו במצח.
אמר לו את הכל. ההוא התפרץ במחי. אמר לו, כבוד הרב, תפסוק עלי מה שתפסוק, אני חייב לכפר על עוונותיי. עשיתי הרבה עוונות. אמר לו, כן, אתה מוכן למות? כן. אם כבודו פוסק, כך אני עושה את זה. אמר לו, תבוא ביום פלוני לבית הכנסת אצלי בשעה פלונית. קבעו. האיש הזה מגיע לבית הכנסת, האריזה עליו השלום, שם לו איזה צעיף על העיניים, אמר לו, טוב, תתוודא לפני שאני מוצא אותך להורג. איך אתה מוצא אותי להורג? אני שם לך בפה נר דלוק, ייכנס למעיים, והסטרפו המעיים, וזה אדם מת. טוב, תתחיל וידוי. אשמנו, אבינו, פשענו, עד שגמר את הוידוי. תגיד שמע ישראל, כן. פתח את הפה. פתח את הפה, לקח כוס של דבש שהפך לו בפה. תבלע. בלע. הוריד לו את הצעיף. מזל טוב, נמחילו עוונותיך. אבל כבודו אמר לי, אתה מוצא אותי להורג. הוצאת אותך. עצם שקיבלת עליך את המסירות נפש, היית מוכן אפילו להרג, מספיק. כי לא יחפוץ השם במות המת, כי אם בישובו מדרכה וחיה. מה נתן לו? לא מכות, נתן לו דבש. יהודי מוכן לקבל, מוכן לשמוע. תתן לו את הדבש. כמו שעשה משה רבנו, כך עשה האריזל עליו השלום. כתוב אצל ארון ברית השם. כתוב על הקרובים, והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, ופניהם איש אל אחיו. למה הקרובים צריכים להיות פורסי כנפיים למעלה? למה? נכון, הקדוש ברוך הוא דיבר בין שני הקרובים, אבל למה הקרובים פורסי כנפיים למעלה? אומר המלבים עליו השלום, בפירושו על התורה פרשת תרומה, אומר, גם אם יהודי מגיע לרוממות המעלה, הוא גאון גדול, הוא עשיר גדול, הוא חכם גדול, פורסי כנפיים למעלה, כנפיים שלו מעל כולם. אבל אל תשכח דבר אחד, ופניהם יש אל אחיו. תדבר עם עם ישראל באותו גובה, באותה רמה. אל תתגאה. זה לא יעזור לך שום דבר. זה אומר, נכון שהגעת לרוממות המעלה בכל התחומים, אבל אופניהם משל אחיו. זה בא לרמוז לנו הקרובים. גם אם אדם מגיע לרוממות המעלה, הוא חייב להישאר אופניהם איש אל אחיו. מרן בן איש חי עליו השלום מביא בספרו עוד יוסף חי דבר מאוד מעניין. כך הוא מביא איזה משל או מעשה שהיה בזמנו באותו מלך ש היה לו פרדס מחמד עיניים. פרדס מלא כל מיני פירות, כל מיני מגדים, שאין כמוהו בכל המדינה. והרבה אנשים היו חומדים את הפירות הללו. לפעמים היו קופצים, נכנסים, לוקחים. המלך לא אהב את זה. נכנסים בלי רשות. מה עשה?
חוסמי הכבוד הקהל מהבית כנסת, הביא כלבי שמירה, פיזר אותם ליד החומה של הארמון שלו. אנשים לא היו מעיזים להיכנס. והנה יום אחד, אחד השרים דווקא, אחד הנכבדים, חשקה נפשו בפירות האלה. מה עשה? טיפס מעל הגדר, ירד למטה, רק הוא הגיע למטה, הופתע על ידי להקת כלבים, זה נושך מפה וזה נושך מפה וזה קורע לו בגדים מפה. בקיצור, בכוחות אדירים, ברח מהם. והמלך שומע מהארמון שלו את הזעקות של הכלבים, עמד בחלון, מסתכל, את מי הוא רואה? דווקא היועץ פלוני, הוא קפץ, הוא נכנס, ונתקע במה שנקלע למה שנקלע. טוב, אחרי כמה ימים, היועץ הזה שנכנס ללא רשות, בא לבית המלך כדרכו. כל אותם ימים מסוימים לא בא. הוא כולו פצוע וחבול. הוא לא רצה שהמלך ישאל אותו, מה קרה לך? אחר שעברי, מגיע. טוב, דיבר על דה ועל הא. המלך אמר, מה לעשות? איך הוא עשה דבר כזה שחדר לארמון בלי רשות כדי לאכול כמה פירות? זה לא מכובד. אעיר לו, לא אעיר לו, מה לעשות? חשב וחשב וחשב. אמר, אני לא אעיר לו, אבל אני אתן לו להבין שאני יודע מה הוא עשה. עשה דבר שלא יעשה. המלך אומר לו, אתה יועץ שלי, אני רוצה להתייעץ אתך. מה דעתך, נחליף את שמירת הכלבים האלה בשמירה של אנשים, שיבואו שוטרים, כל כמה מטרים יעמוד אחד. ופתאום התייעץ איתו על דבר כזה. למה שואל אותו דבר כזה? כנראה שהמלך יודע מה קרה. הוא ראה, מה יש? מצד אחד לא יעיר לו בפנים, תשמע, ראיתי אותך ונכנסת ונלחמת עם הכלבים. זה יבייש אותו. אבל מצד שני רמז לו שהוא יודע משהו. ככה עשה משה רבינו עליו השלום, כך אומר רבי ישעיהו. נתן לעם ישראל את הדבש, רומם אותם, שיבח אותם. אבל מצד שני רמז להם על כל העבירות שהם עשו במשך 40 שנה כדי לדע לעוררם ולהחזירם למותיו. משום שהקדוש ברוך הוא חס על כבודו של אדם. והוא לא רוצה שאנשים יבזו אחד את השני. להעיר כן, להעיר בעדינות כן, אבל לא לבזות, לא להשפיל. מצאנו בתורה, נאמר שמה, שור שהרג. כתוב, השור הסתכל וגם בעליו יומת. אמנם הגמרא אומרת יומת, זה לא כוונה הריגה, אלא ישלם מחיר. השור הסתכל, למה לשקור? למה הזכירו את השור? מה הוא עשה? עשה מה שעשה, מה, יש לו שכל? הוא מבין משהו? שור לא מבין כלום. הגמרא אומרת, כן, אם השור הזה יישאר בחיים, אנשים יגידו, אה, זה השור שהרג, זה השור שעשו בו עבירות, זה. של מי השור הזה? של פלוני. ואותו אדם ימשיך להתבזות עוד כמה שנים.
עד שהשור הזה ישחט או ימות. התורה אומרת לו, השור הזה צריך לחסל אותו. למה? כדי שהבעלים לא ימשיכו להתבזות. מספיק, תבזו עכשיו הרגע. ימשיכו להתבזות עוד כמה שנים, לא. למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה בביזיונו של שום יהודי ויהודי, חס ושלום. ולכן כתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך. מה זה הוכיח תוכיח את עמיתך? למה כפול? הוכיח תוכיח. אתה רוצה להוכיח את השני, את התוכחה הזאת תגיד אותה לעצמך. ואם אתה היית במצב הזה שהיו צריכים להוכיח אותך, איך היית רוצה שיתנהגו איתך? ודאי לא היית רוצה שיבזו אותך בגלוי, מודעות ברחובות ככה, למרוח קירות שלמות. של מה? יש הערה אל מישהו מסוים, לגשת אליו פנים בפנים, לדבר איתו, הוכיח תוכיח. הוכיח את עצמך לפני שאתה מוכיח את השני. אתה בא להוכיח אותו, תחשוב שאותך מוכיחים. איך היית רוצה שישנהגו איתך? בעדינות. גם כשאתה מוכיח אחרים. ולכן אמר שלמה המלך במשלי, מענה רך ישיב חימה, ודבר עצב יעלה אף. מענה רך ישיב חימה. אם אתה תדבר ברכות, אתה מוריד את הכעס של השני. אבל אם אתה מעצבן אותו ודבר עצב, יעלה אף. אם אתה מרגיז אותו, מוכיח אותו בצורה מרגיזה, בצורה שמשפילה, אז הוא לא ישמע לך. להפך, כפי שאנחנו רואים, לפעמים אחד רוצח את השני, על מה? על חנייה, על זה, על זה, רחמנא ליצלן. למה אם היו מדברים ברכות אחד לשני, לא היו מגיעים למצבים כאלה? שאחד קם רצח את השני, אבא לאישה, לילדים, על מה? על מקום חנייה, רחמנא ליצלן. ועל זה נאמר, כי תראה ערום וכסיתו ומבשרך לא תתעלם. מה פירוש? כי תראה ערום וכסיתו ומבשרך לא תתעלם. פשט הפסוק לכאורה הוא כזה. עברת ברחוב, ראית בן אדם ערום בלי בגדים, תכסה אותו, קח את המעיל שלך, שים עליו. כי תראה ערום וכסיתו. אבל אם אתה תיתן לו את המעיל ואתה תשאר ערום, מה שווה? בשרך לא תתעלם. אם תיתן לו את המעיל תשאר, אתה מחוסה, בבקשה. אבל בזה שאתה נותן לו את המעיל, אתה נשאר ערום, חס ושלום? לא. זה פשט הפסוק. חז"ל שואלים מה זה. אני צריך בשביל זה פסוק מיוחד? זה דבר פשוט מאוד. אם אחד מאיתנו יישאר ערום, אז לא יסתגנו כלום. אז אנחנו מסבירים את העניין כך. כי תראה ערום, תראה בן אדם ערום מן המצוות, רחוק מהתורה, רחוק ממעשים טובים, וכסיתו. תנסה לעטוף אותו בכמה מילים טובות, תעטוף אותו בכמה מצוות, תקרב אותו. אבל מה? מבשרך לא תתעלם. לפעמים בן אדם אוהב לתת מוסר לאחרים. אבל מה עם עצמך? האם המוסר הזה שנתת לאחרים, גם נתת אותו לעצמך לפני כן? זה התורה אומרת. קודם כל תיישם את זה בעצמך, המוסר הזה שאתה אומר לאחרים, ואז דבריך יתקבלו אצל אחרים. אבל אם אתה בעצמך לא מיישם את הדברים על עצמך, לא תוכל
להעביר לאחרים, כי תראה ערום וכיסיתו ומבשרך לא תתעלם. קודם כל לבשרך תיתן את המוסר הזה כמי שאתה נותן לאחרים. למה? אם אתה לא דוגמה, אז חבל על הזמן, לא הסתגרו את המטרה. בלב אליהו של הרב אליהו לוקיאן זצ"ל, כותב שם שמעולם לא נתן שיחה מוסרית בישיבה לפני שהוא בדק עם השיחה הזו שהוא אומר לתלמידים קיים אותה בעצמו. אחר שהוא בדק וראה שהדברים קיים אותם בעצמו, אז היה אומר אותם. לא ימים היה לומר שום דבר עד שהוא בודק שהוא בעצמו מקיים את הדברים האלה. כי תראה ערום וכיסיתו, בשרך לא תתעלם. גם קורה לפעמים דבר שאדם צריך מאוד להיזהר. אדם בא מתחיל להטיף מוסר, מה קורה? נכנס בו מידת הגאווה, מתחיל להטיף מוסר וזה, הוא מתחיל לחשוב שהוא מעל כולם. זה גרוע מאוד. לפעמים בן אדם קורא ספר מוסר על גאווה, על זה, מה אומר באותו רגע שהוא לומד את הספר? מתחיל לומר, הגאווה זה דבר גרוע, ולא כמו פלוני בעל גאווה. מה התחלת? הוא חושב שלומד מוסר כדי לבקר אחרים. לא, מוסר שאתה לומד, תבקר את עצמך קודם כל. בספר שאתה לומד, לא כדי לעשות ביקורת על אחרים, לא כמו פלוני הגאוותן, ולא כמו פלוני השחצן. מה התחלת? צריך ליישם אותם על עצמך קודם כל. הרב ישראל בעל שם טוב עליו השלום היה אומר, קורה לפעמים שאדם כשהוא אומר עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו, מסיים את העמידה, פתאום נכנס בו מידת הגאווה. לפני רגע אמר השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אומר עושה שלום, מתחיל, נו, ריבונו של העולם, איך אני? איך אני? הייתי בסדר? איך התפללתי? מה? מתחיל כבר לדבר על עצמו. לפעמים, אומר הרב בעל שם טוב, אדם מסיים את התפילה, ביצר הרע מכניס בו גאווה. אם כן, תדרוש, תגיד לקדוש ברוך הוא, איך אתה? מי אתה? מה אתה? מי אתה? אומר, אדם צריך להתפלל בסוף התפילה, שלא ייכנס בו מידת הגאווה, כך הוא אומר עליו השלום. מה? להתפלל שלא ייכנס בו מידת הגאווה בסוף התפילה. כמו שאמרתי, לפעמים אדם מסיים אומר, עושה שלום במרומיו וברחמיו, באותו רגע אומר, נו, ריבונו של העולם, איך אני, איך אני, מה זה חטא? צריך להיזהר. אנחנו נמצאים בבין המצרים, ימים קשים, קשים לעם ישראל. צערנו, כל הגלויות, כל החורבנות היו בחודש הזה. הגמרא אומרת במסכת נדרים, שאלו לחוכמה, שאלו לנבואה, על מה עבדה הארץ? לא ידעו להשיב. מה זה שאלו לחוכמה? מי זה חוכמה? כלומר שאלו לחכמים של עם ישראל. זה הפשט שאלו לחוכמה. על מה עבדה הארץ? מה קרה? שאלו לנביאים, אולי אתם יודעים מה קרה? לא ידעו. שאלו לחוכמה, שאלו לנבואה. אף אחד לא ידע להשיב. עד שהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו אישי ואמר ויומר אדוני
על עוזבם את תורתי. הגמרא בנדרים פא' שואלת, אם לא למדו תורה, למה נביאים לא ידעו? למה חכמים לא ידעו? הרי רואים מציאות. באים לבתי כנסת, באים לבתי מדרש, שואלים, מה קרה? אם לא למדו תורה, רואים את זה. אז למה לא ידעו? לא החכמים ולא הנביאים. הגמרא אומרת, כן, למדו תורה. אבל התורה לא הייתה חשובה בעיניהם. שלא ברכו בלשון הגמרא, שלא ברכו בתורה תחילה. אומר הר"ן שם במקום בשם רבינו יונה גרונדי, קרא לו יחסיד, בעל שערי תשובה. מה זה לא ברכו בתורה תחילה? שלא הייתה התורה חשובה בעיניהם, ככה תורה. איך יכול להיות בן אדם לומד תורה והתורה לא חשובה בעיניו? אבל למה כתבו? הגמרא כתבה שלא ברכו בתורה תהילה. הגמרא תגיד, לא הייתה תורה חשובה, למדו תורה אבל לא חשובה בעיני. מה זה לא ברכו? בחברכות מעכבות? אדם לא, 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 לא ברך ברוך אתה נותן התורה, אז מה קרה? יש לנו כלל ברכות לא מעכבות בשום דבר, לא בתפילין, לא בציצית. אם אדם מניע תפילין, ציצית ולא ברך, נו אז מה? ברכות מעכבות, נתן לו לה ולא ברך, מה קרה? ברכות אינה מעכבות, אז מה זה מה שכתוב? שלא ברכו בתורה בתחילה. אמנם הרב מסביר, עליו השלום, התורה לא הייתה חשובה. אז תגיד הגמרא, התורה לא הייתה חשובה. אלא פשט לו כך. מאיפה אנחנו יודעים שהתורה לא הייתה חשובה בעיניהם? שלא ברכו בתורה תחילה, מה הכוונה? כשאדם בבוקר היה נותן את התיק לילד, אומר לו, הסע, מחכה לך. סע, ללימודים. טוב, אבא, תברך אותי. מי שברך אבותינו, תצליח במתמטיקה, תצליח באנגלית, בגיאוגרפיה, בספורט, כדורגל, זה וזה וזה וזה, וכן בתורה. זה הפשט. שלא ברכו בתורה תחילה, כשאדם ברך את בנה ואת ילדיו, לא ברך אותם בתורה תחילה. את התורה ישאר בסוף. זה הפשט מה שאומר רבינו יונה. אם התורה הייתה חשובה בעיניהם, צריכים לברך את הילד. תגדל בתורה, ביראת שמיים. תלמד גם מתמטיקה, גם חשבון. אם לא יודע מתמטיקה וחשבון, לא יודע איך בונים מקווה. ועוד הרבה דברים. שהתורה לא הייתה חשובה. למה? הנה רואים. את התורה משאיר בסוף. ברך את הבן שלא בתורה בסוף. אז אם כן, שלא ברכו בתורה, אלא לא הייתה התורה חשובה בעיניהם. בדבר שהוא לא כל כך חשוב, אז באופן אוטומט לא עושים את זה בחשק, לא עושים את זה ברצון. אומר הרב משה אלשיך עליו השלום, להמחיש לנו, מצד אחד הייתה תורה, אבל לא חשובה. לא חשובה קרה מה שקרה. הוא מסביר את העניין כך. משל למה הדבר דומה? למלך, לפני שהיה הולך לישון, או לפני שהיה מתעורר, היו מנגנים בפניו. לפעמים קשה לאדם לישון, שומע איזה מנגינה. היה לו איזה כנר שהיה בא בערב, מנגן בפניו, עד שנרדם. ובבוקר כדי לעורר אותו, היה בא עוד הפעם עם הכינור שלו. לא עם שעון מעורר. זה לקום מתוך שמחה של שירה.
והכנר הזה היה מיוחד. והנה, הרבה אנשים היו מקנים, למה המלך בחר בכנר הזה? מה המיוחד שבו? אומנם זה מה שאהב המלך, אבל הם היו מרחלים אחרי הכנר הזה. כל יום באים עם איזה סיפור חדש. אדוני המלך, מה לקחת לך כנר כזה? כשאתה יושן, הוא בא, מספר עליך אחר כך באיזה צורה אתה יושן, איך אתה נוחר, איך אתה זה, איך אתה זה, וכן על זה הדרך. למה לקחת כנר כזה? ואין יום אחד הכנר הזה בכלל לא הגיע. שואל, מה קרה? איפה נעלם? או, כבודו, אתה יודע מה קרה? האדם הזה מסכן. היה מנסר משהו עם המסור, שכח, נסר גם את האצבעות שלו. אז מה, אין לו אצבעות? קטע את האצבעות. תן, קטע, מה לעזור? כבר לא יכול להיות כנר. אמר, אם ככה, לכו תקטעו גם את הראש שלו. תחתכו לו את ראשו. בתיהום כל העיר. מה קרה? במקום שהמלך הזה יצטער עליו, יגיד, מסכן, תראה מה קרה לו. יתמוך במשפחתו, הוא עומד להוציא אותו להורג. דברים לא מובנים. אמר להם המלך, מה אתם חושבים? היו עליו הרבה תלונות. הרבה תלונות. והמגירה שלי מלאה תלונות. חלקם נכונות. בדקתי. חלקם לא נכונות. אבל מה? להוציא אותו להורג עכשיו? לא, אמרתי לא. הוא כנר טוב. הניגון שלו, הכינור שלו, היה מכסה על כל הפשעים שעשה, על כל הסיפורים הלא יפים שסיפר עליי אחרי שאני הייתי נרדה. זה חיסה על הכל, אבל עכשיו שאין לו את האצבעות, מה הוא שווה? לא שווה כלום. אז אני מוציא את המגירה ואני שולף עליו את כל אותם הרכילויות שהוא רחל אחריי. על עוזבם את תורתי. כל עוד שעם ישראל, כל התורה היה נשמע. הקדוש ברוך הוא אוהב את התורה. אוהב את המנגינות האלה של התורה. איך לומדים תורה, איך קוראים את הגמרא, את המשנה, את התנ"ך. למה אנחנו קוראים עם טעמים בשבת? זה מנגינות, הקדוש ברוך הוא אוהב, שומע אל הרינה ואל התפילה. לכן, כל עוד שכל התורה נשמע, זה בסדר. חס ושלום, כל התורה נדם, זה כמו אותו כנר שאיבד את האצבעות. הקול שלו נדם, נדם, גם הוא הלך. וכתוב, ידע שור קונהו, וחמור יבוס מעליו. אמרו רבותינו, ידע שור קונהו. איזה שור זה? של אותו יהודי שהיה לו שור ומחר אותו. עבד כל השבוע. הגיע השבת, השור הזה לא רוצה לעבוד. בא אל המוכר. מה מכרת לי? שור חולה? נתת לו זריקת זירוז, עבד 7 ימים, עכשיו לא רוצה לעבוד. רמיתה אותי, אמר, לא רמיתה אותך, אני בא איתך. בא, תפס את האוזן של השור ודיבר. אמר לו, אדוני, תדע לך, כל עוד שהיית אצלני, אמר בתורה, למען ינוח שורך וחמורך. עכשיו אתה אצל הגוי, לך תתחיל לעבוד. אתה לא חייב לשמר את שבת. שבת זה חל על היהודי, לא עליך. נתחיל לעבוד. הגוי שאל אותו, מה קרה? מה אמרת לו? מה, אני כל פעם צריך להביא אותך להגיד לו משהו? לחץ עליו, אמר לו, כן. אצלנו היהודים, גם השור לא עובד בשבת. עכשיו שיצא ממני, אמרתי לו שיכול לעבוד, אין שום בעיה.
הגוי הזה התפעל מהדברים האלה. הלך למד, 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 והתחבר לעולם התורה עד שנהיה תלמיד חכם, וקראו לו רבי יוחנן בן תורתא. מה זה תורתא? זה פרה. דרך הפרה, דרך השור, הוא חזר בתשובה. ידע השור קונהו. השור ידע את הקדוש ברוך הוא, ידע מה זה שבת. וחמור יבוס מעליו. מה זה חמור יבוס מעליו? ידוע שרבי פנחס בן יאיר, כשהגיע למלון, שמו לפניו לאכול, אומר לו, אסור לאכול. כתוב, ונתת לי בהמתך, ואכלת ושבעת. קודם כל באוכל מקדימים את הבהמה לפני האדם. בהמה לא יכולה לסבול כשהיא רעבה. בשתייה אדם קודם. אבל באוכל הבהמה קודם. תלכו תתנו לו לאכול לחמור, רק כך אני אוכל. נתנו לפניו, לא רוצה לאכול. חזרו לרב. כבוד הרב, שמנו לפניו, לא רוצה לאכול. אמר, הפרשתם מעשר? מה, החמור של כבודו הוא לא אוכל בלי מעשר? לא, הוא לא אוכל בלי מעשר. הלכו יפרשו מעשר, אחר. והחמור, איבוס בעליו. בא לאכול את האיבוס, הוא צריך לדעת אם הבעלים יפרשו או לא יפרשו. עמי לא ידע. זה בושה וחרפה. שעם ישראל התרחקו יותר מחמור ופרה, זה בדר, זה לא בסדר. מביאים סיפור באותו מעשה באדם, שהרב ראה אותו, זה סיפור שהיה בג'רבה. הרב בדרכו לבית הכנסת בליל תשעה באב, מרים עיניים, רואה באיזה מסעדה, יושב שם יהודי ואוכל. אוכל. לא אמר לו מילה. אחרי כמה ימים, אמר לו, הרב, מה עשית שם? איך אכלת בתשעה באב? אתה חולה? אתה לא מרגיש טוב? לא, מרגיש טוב. למה אכלת? מה אני צריך? מה שהיה לפני 2000 שנה, היה נגמר. על מה שקרה לפני 2000 שנה, אני צריך לשבי בתענית. זהו, ישבנו פעם, אבותינו ישבו, מספיק. טוב, שמעתי. והנה, ליל פורים. כל אבא בא עם הילדים שלו לבית הכנסת, ילדים מחופשים, עוד מעט יקו את המן, ססים ושמחים. באותו ערב, כאשר האדם הזה מגיע לבית הכנסת עם הילדים שלו, לפורים, שמוע מקרא מגילה, הרב מזמין שני שוטרים, אמר להם, תקחו את האדם הזה, תשימו אותו יומיים בבית הסוהר. אף אחד לא מבין, כל הקהל לא מבינים. או, שלום עליכם רבנו, ברוך הבא. מחילה, עוד דקה. דווקא אני סיפרתי על סיפור על חכם תוניסאי. אז אמר, תקחו את האדם הזה לבית הסוהר. לקחו אותו, נגמר פורים, הרב שולח, לך תשחרר אותו. לרב היה סמכות, לרב העיר, לקהילה היהודית, לרב היה סמכות, לאסור, להתיר, איך שהוא שחרר אותו, בישר נפל לפני רגלי הרב. כבוד הרב, מה עשיתי לך? כולם שמחים בפורים. עם הילדים שלהם, עם נשותיהם. רק אותי שמת בבית סוהר. רצית לשים אותי בבית סוהר,
תשימו אותי אחרי פורים. מה עשיתי? מה פשעתי? אבל לא, אני שואל אותך, בשביל מה אתה צריך פורים? בשביל מה כל העסק? אבל לא, מה זה? עם ישראל נפלו בידי המן הרשע, והקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים ונפלאות, וזה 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 וזה, אנחנו שמחים. אבל לא, ומתי זה קרה? לפני 2000 שנה. תשעה באב לא רצית לצום. למה? אמרת זה מדובר לפני 2000 שנה. אבל מה שנוח אחריך, גם לפני 2000 שנה זה טובה. למה? עדי לידע, למה לא? אין דבר כזה. אין. מה שנוח לך זה טוב, מה שלא נוח לך לא טוב. גם בפסח אתה צריך לשים אותו. שמה בפסח יש בעיה, עלולה, יאכל חמץ אצל הגויים, יאכל חמץ הגויים. השם יזכנו לדבר איש אל רעהו בדרך טובה ולגאולה קרובה, אמן כן יהי רצון.